שלום, שמי ג'רמי גימפל. להרבה מכם זאת תהיה ההזדמנות היחידה לשמוע ממני אישית לפני הבחירות ב-13 לחודש. תנו לי בבקשה פחות מ4 דקות כדי לשכנע אתכם למה להצביע עבורי כנציג הצעירים שלכם בבית היהודי. קודם כל, קצת עליי. אני נשוי לתהילה, אבא ללוי, עקיבא ועדן. אני גר בנווה דניאל בגוש עציון. ב-2003 התחלתי לעבוד בתקשורת. לפני כ6 שנים התחלתי להפיק ולהנחות את תוכנית הטלוויזיה היהודית תורנית הראשונה בישראל שמשודרת לכל העולם. היה לנו חזון, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ואיך זה יקרה אם לא דרך הלוויינים, כבלים ואינטרנט? רצינו להראות לעולם את הישראל שהם לא רואים ב-CNN, את הרוחניות, את היהדות, את הטכנולוגיה, את הנס שהיא מדינת ישראל. ליד הרבנים והאורחים השונים, כל לילה הערכנו להקות יהודיות מרחבי הארץ, כדי שהעולם יראה את האנרגיות ואת הרוחניות שיש בארץ. התחלנו עם ערוץ 7 באינטרנט, ולא ידענו מה יקרה. בתוך 3 חודשים ערוץ היהודי האמריקאי הגדול בארצות הברית רכש את שידורנו, ופתאום שידרנו ל30 מיליון בתים ברחבי צפון אמריקה. מאז נתבקשתי להרצות ברחבי העולם בענייני יהדות, ציונות, עלייה ופוליטיקה ישראלית. לפני שנה החלטנו להקים ערוץ טלוויזיה וירטואלית, ארצישראל.com. שדרגנו את האתר שלנו, פתחנו דף פייסבוק, הקמנו ערוץ יוטיוב, והיום וידאו טוב מגיע ל36 מיליון צופים. דף הפייסבוק שלנו עומד על יותר מ300,000 חברים, ולערוץ היוטיוב שלנו יש יותר מ12 מיליון צפיות. ואת כל זה עשינו בפחות משנה. במהלך השנים בניתי גם קואליציות מאנשי קונגרס וסנטורים בארצות הברית, שעכשיו מבינים את חשיבות ההתיישבות ופועלים היום למען שחרור יונתן פולארד. וכל זה עשיתי עם כיפה על הראש. דווקא בגלל הכיפה על הראש. מה סוד ההצלחה שלנו? יהדות ותורה, בלי בושה ובלי לפחד כלל. העולם משתוקק לשמוע תורת ארץ ישראל, ובינתיים היא שומעת רק פוליטיקה והתנצלויות. הרבה אנשים קוראים לי איש הסברה, אבל זה לא נכון. אני איש חינוך. זה פשוט חינוך אלטרנטיבי. הציונות הדתית חייבת להשמיע את קולה. כל שיסודו באמונה. אסור לנו להפקיר את הזירה הבינלאומית בידיים של אחרים. אנחנו חייבים לקחת אחריות ולהוביל גם בתחומים בינלאומיים. למה לבחור בי כנציג הצעירים שלכם בבית היהודי? לא רק כי אני מבין בתקשורת ודיפלומטיה ופוליטיקה בינלאומית, כי בסופו של דבר אני אוסיף כוח למפלגה. אני גם מייצג פלח אוכלוסייה של עולים שהמפד"ל אף פעם לא פנה אליהם ישירות. קהל ענק שמאמין בהשקפות הבית היהודי. יש היום יותר מ-250,000 בוחרים דוברי אנגלית בארץ, ואין להם אפילו נציג אחד בכנסת. אם אני אכנס למשבצת הצעירים, אני אוסיף מנדטים למפלגה, וזה עיקר מטרתנו, לחזק את התנועה, להרחיב את השורות ולהוביל קדימה. אני מאמין שהציונות הדתית חייבת לקחת אחריות על כל עם ישראל. אני מאמין שהציונות הדתית חייבת להתאחד עם חזון משותף שמדינת ישראל היא ראשית צמיחת גאולתנו. אני מאמין שהחינוך חייב להיות דגל המפלגה, ושנעשה ונוביל למהפכה בכל המערכות בארץ. אני מאמין בציונות הדתית, ואני מאמין שחיזוק הציונות הדתית הוא הדבר הכי לא סקטוריאלי שיש. המוסדות שלנו משנים את פני הצבא, משנים את פני המדינה. חיזוק הציונות הדתית זה חיזוק עם ישראל כולו. אני רץ לכנסת לא כגרסה צעירה של פוליטיקאים שקיימים. אני מביא איתי חשיבה חדשה, כיוונים חדשים. אני אשתמש בכלים הכי חדשניים והכי פורצי דרך שקיימים היום בעולם. את זה אני אוסיף למפלגה. תודה רבה על התמיכה שלכם, ובעזרת השם נעשה ונצליח.